רבותיי, עם הרבה מצב רוח, אנחנו מאחלים הרבה מזל טוב להורים המאושרים, משפחת יצחק, שלמה והילד. עם הרבה מצב רוח נקבל אותם בברכה לטקס הכנסת בנם בבריתו של אברהם אבינו. וערוך מעלה לניבי לפני אלוהי אבי לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא נתעל בישור השעון נשמי גזר את הילד תגישו לצד הכתוב לשרץ ומשגע בי לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא ויקום מתוך עדר ומחביא ידו הדה ויחרת חרדה נתגבה כמו אבי לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא יהי שלום בחילנו יהי שלום בחילנו ושלמה בישראל בסימן טוב ונבא לנו יבוא הגואל אמן יהי שלום בחילנו יהי שלום בחילנו ושלווה בישראל בסימן טוב ונבא לנו יבוא הגואל הילד יהי רענן הילד יהי רענן בצל שדי תלונה ובתורה אז יתבונן יעלם דת לכל שואל אמן יהי שלום בחילנו יהי שלום בחילנו ושלווה בישראל בסימן טוב ונבא לנו בימיו יבוא הגואל אל אליהו בזכות אליהו נביא אבינו אל אליהו בזכות אליהו הנביא אבינו ברוכים הבאים היושבים ועומדים ברוך הבא בשם אדוני וברוך הבא בשם אדוני. תודה, עבר הזמן. איזה כבוד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אנא אדוני הושיענה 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 אנא אדוני הצליחנה אדוני הצליחנה אשרי תבחר ותקרב לשכון חצריך נשבעה בטובתך הקדוש יחליך זה הכיסא של אליהו הנביא מלאך הברית זכרו לטוב שיתגלה במהרה בימינו אמן זה הכיסא של אליהו הנביא מלאך הברית זכרו לטוב שיתגלה במהרה בימינו אמן זה הכיסא של אליהו הנביא מלאך הברית זכרו לטוב שיתגלה במהרה בימינו אמן לשעת חלק כבדת בסוס ובחדך אשרי תבחר ותקרב לשכון חצריך נשבעה בטובתך הקדוש יחליך לא לעמוד לי פה בכלל תעשו תיקונים לאהוד.
עכשיו איזה צעקה הוא עושה. איזה צעקה הוא עושה. יאללה, יאללה, יהודי, יהודי. לא, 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 לא. הוא מוריד לו רק את ה... אבל אל תפריעו למוהל כי זה הכי מסוכן עכשיו. לא להפריע למוהל כי זה הכי מסוכן. זה הברית. יהודי. יאללה, יאללה. ברשות שמיים. אמן. יאללה, ברוך. מזל טוב. יהודי, מזל טוב. ברך. וואי, ראית שנייה אחת. יאללה. מזל טוב. יאללה, ברך. לרצותו של אברהם אבינו, אמן. לא על הדיבור. למצוות מעשים טובים. אמן. מזל טוב. בשם שהכנסתו לברית, כך תכניסהו לתורה ולחופה ולמצוות ומעשים טובים כן יהי רצון, ולומר אמן. סברי מרנה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא עצי ושמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידיד מבטן בכל משארו שם וצאצאיו חטא בעוד ברית קודש. על כן בשכר זוהר חלקנו צורנו, צווה להציל לידוד אשר הקודש אשר נמשך על מען בריתו אשר שם בבשרנו. ברוך אתה אדוני כורת הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים בילד הזה. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה. הנה בקרא שמו בישראל. בן שלמה והילד? בבית משפחת יצחק. מסמך 5 ויוצא חלצה ותביא לאישה בפני בטנה, כמו ישמח אבך אביך ותביא לילדיך ונאמר עלייך ועלייך ובסס למייך. קוראים לו יהודה? יהודה יהודה. וגם על שמו של ה... יש להם בטח יהודה מישהו והוסיפו לו אודי לשון אהוד. יהודה בן שלמה זה התודה ויגדלו בשם שהכניס לברית כהן הנסתורה מצוות חדים והסדרים וכן יהי רצון. הוא יברך ויגדל למעלה את ראש ממשלתנו אהוד ברק. אהוד אולמרט, סליחה. אהוד אולמרט בן איך קוראים לאמא? בן בנה, מלכה דענו יברך אותו וזכה טוב, ייתן לו בשורות טובות ויזכה להנהיג אותנו בכבוד ובשמחה, בברכה, וייתן לו כל מי שלא קיבל לטובה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. איש יברך אבותינו הקדושים הטובים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון יוסף דוד של כל יקלות של התורון. הוא יברך את חיילי ישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ונעמדנו עד דבר הבא, ביבשה באוויר ובים ייתן אדוני את אויבינו על נגפים נפלאים הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל חיילינו אותנו מכל צרה וצוקה ומכל נגע מחלה בשלב ברכה וברכה וצרה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם ועתירנו מחטא ישעה ובארץ ובכל מקרה בעד מקרא שכתוב אדוני לא יבדכם וסבר לכם ככם אלף פעמים וברך אתכם כאשר דיבר לכם וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך אבותינו הקדושים והטובים אברהם יצחק ויעקב יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים הם ושכם ובכם תלמידיכם וכל אשר לכם. מלכה דענו יברך אתכם ויזכה אתכם וישמע בקצו נכון תתברכו ותעזרו מכל צרה והקטה ובברכה אדוני בצערכם ויגן בעדכם ופרוץ סוכה עד שלום עליכם וניתן בינו וביניכם אהבה ואחווה שלום ורעות וסלק צנן חינם בינו וביניכם לשמור על אלוהים מעצמכם וכן יהי רצון ונאמר אמן. סימן טוב ומזל טוב סימן טוב
גבירותיי ורבותיי, בני המשפחה, חבריי וידידיי וכל הנוכחים כאן, אני יודע שעל פי המסורת ברכת סנדק יש לה משמעות. כדי שאתם תחסכו לי את הברכה האינדיבידואלית לכל אחד ואחד מן הנוכחים, אני עושה אותה באופן קולקטיבי, חוץ ממשפחת יצחק שהם חתני הערב. אני רוצה לברך אתכם שתזכו לגדל את יהודה אודי במדינת ישראל חזקה, בטוחה, משגשגת ומצליחה, ושבעזרת השם עם ישראל יתגבר, יעמוד על כוחו, יפסיק להלקות את עצמו ויתקדם לקראת השגת היעדים שלו בהרגשת ביטחון, בגאווה ובשמחה, ויברך את כל אנשי הביטחון וחיילי צבא ההגנה לישראל על גבורתם, ובעזרת השם כולנו נזכה במעמד השמחה המיוחד הזה, שאחרי 4 בנות שלומי ואיילת מביאים לנו בן לתפארת, שכולנו נזכה להתברך בשמחתם ושנזכה לימים טובים ושמחים לעם ישראל כולו. כל טוב ומזל טוב. הרבה מזל טוב למשפחה היקרה. תודה מיוחדת לכבוד ראש הממשלה אהוד אולמרט.